את יודעת מה, אני מציע לך להתעורר קצת, לפקוח את העיניים ולהסתכל על זה כמו אדם מבוגר, אוקיי? מה את באמת יודעת עליו, אה? אה, מה את יודעת עליו? יש לך דרך להסביר איך דתל"ש מגבעת שמואל רוצח ככה בכזאת קלות בשביל החברים שלו? הוא לא רוצח. הוא לא רוצח, לא. הוא פעיל זכויות אדם. תסתכלי במילון, תראי מה זה רוצח. ואל תבין אותי לא נכון, אני חושב שהוא אחלה בן אדם. הוא לא רק אחלה בן אדם, הוא בן אדם נשמה. ותאמין לי שהעיניים שלי פקוחות ככה, אני רואה בדיוק מי אתה. אה, כן? אז בואי נשמע. למה שאני אעזור לך? תעשה את המבחן של הקטרול בעצמך. אולי הוא יגלה לך מה שכולנו כבר יודעים, שאתה חתיכת חרא וכולנו עכברים במעבדה הפסיכית שלך. עמוק. שקט, שקט.